כתב אותי עוד 22 לקורונה. א' ומטבט זה ביבי, גם בידוד, גם ברבש. ג' גמזי, גלם, דרי, בגללו יש גל חדש. ה' העסק התמוטט לי ואשתי מובטלת גם. ו' זה וירוס עוד מפברואר, ז' מה קיבלו כולם? בני 60, 70 ומעלה, אלף-בית, אלף-בית, בקבוצת סיכון להלאה, אלף-בית, אלף-בית, ואני פה שר בינתיים, אלף, אלף-בית, אותיות 22, אני מת. חד חיסון לתת קולטם בן יוד יודע ונלחץ, כף הכלכלה נראית פה גול כמו ישראל כץ. למד ליצמן ממטוש גם מסכה על הפנים, נו זה נחס וסמך סגר עין עוד מאוד מתאים. בני 60-70 ומעלה, אלף בית ואלף בית, בקבוצת סיכון להלאה, אלף בית אלף בית, ואני פה שר בינתיים, אלף, אלף בית, אותיות 22, אני מת. בי וצדי זה ביחד, פה צמנו עיר באדום, גוף קורונה, ריש ירבק, שין שקרים שבא לי חום. מה צריך לבוא עכשיו? חסרה לי עוד קצת תו, תו תגרום סיפוק גדול, אם יתנו לי תו סגול. תו תגרום סיפוק גדול, אם יתנו לו תו סגול. כולם איתנו, בני 60-70 ומעלה, אלף בית, אלף בית, בקבוצת סיכון להלאה, אלף בית, אלף בית, ואני פה שר בינתיים, אלף, אלף בית, אותיות 22, אני מת. איך שרתי? אני מת.